שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגמי, יגאל סמטו, זה היום ישנו רובה מים אוטומטי מגניב של חברת אמבר טויז. אז על מה מדובר פה? אנחנו מדברים על רובה שהקטע המגניב שלו שהוא לגמרי חשמלי וזה רובה מים, זאת אומרת אתם לא תצטרכו לפמפם, אתם לא תצטרכו להתאמץ הרבה, זה מגיע כמובן עם מנוע ואפילו סוללה ניתנת חברים. אז מה אומרים לנו? אוטומטיק טריגר, יורה בצורה אוטומטיק, פאורפול נוזל, זה אומר שיש להם כאילו עוצמה ביריעה, ו-rechargeable batteries שהסוללות נטענות, והדבר הזה יורה ל-10 מטר חברים, אוקיי? והם אומרים שאפשר לראות כמו כדורים כאלה בבסטים מאוד מאוד קצרים, ואז בטעינה אחת יש לכם 450, אז אפשר ממש כאלה טיק-טיק-טיק-טיק-טיק, סופר דופר מקדים. טוב, יאללה בואו נוציא את הכל מהאריזה, נראה מה קיבלנו כאן. חבר'ה, אנחנו מקבלים בנוסף בפנים את הסוללה הניתנת שלנו וגם את המתן, פשוט מחברים את זה ל-USB וזה כל הסיפור. פה יש נוטה לסוללה שנפתח. עכשיו חשוב כמובן שהדבר הזה ייסגר טוב, בגלל זה זה עם הברגה ככה, ויש פה אפילו גומיה מפרידה כדי שלא ייכנסו מים. בואו נראה אם יש פה קצת סוללה בפנים כבר עכשיו. התשובה היא כן. אז זה הרובה שלנו, אוקיי? כל מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל לראות זה... וואו, אני מרגיש פה עוצמה, זה כל העסק הזה רועד לי ביד, שומעים את הקליקים, המנוע עובד, סופר מגניב. לפני שאנחנו יוצאים החוצה, רוצה לספר לכם עוד כמה דברים, קודם כל הרובה הזה, כן, מעבר לזה שנקרא Hydromat, אוקיי, זה של חברת סילברבליט, חברה שאנחנו עובדים איתה מלא מלא, הם עושים דברים רובוטיים, סופר מגניבים ורחפנים ומה לא, ממש ממש מגניב חברים, הרובה הזה יש לו עיצוב כזה חייזרי, הייתי אומר, חללי אפילו קצת, אוקיי, מה שנחמד שאת הרובה הזה, למרות שעם סוללות אפשר לטבול לגמרי במים, אוקיי, וכך הולך המילוי, אנחנו יכולים לשים את זה ככה מתחת לברז, או שאנחנו יכולים לטבול את זה בבריכה, למלא את זה, ואנחנו מוכנים לירי אוטומטי. אני כבר מת לצאת החוצה לבדוק איך הדבר הזה עובד, אז יאללה, בואו נלך. חברים, הוצאנו את ההיידרומט שלנו החוצה, בשביל לראות אותו, וזה דבר סופר מגניב, כי זה יורם מן כמו כדורים כאלה, פולסים. אוקיי? וזה כאילו משפריץ כל פעם כמות יפה של מים, אני חושב של 10 מטר בקצת זווית זה מגיע בקלות, חברים. אוקיי, אנחנו פה עומדים משהו כמו 5 מטר לקיר הזה, אוקיי? וזה כאילו יורה מאוד יפה, תראו, באוטומט. איזה מגניב חברים. עכשיו אם אני ארים את הזווית ל-45 מעלות, אנחנו בהחלט יורים פה ל-10 מטר, כמו כלום. חבר'ה, וזה באמת אחלה, כי אתם ממלאים את זה מהר, אפשר גם לטבול את זה, זה בכלל מטורף. אוקיי, ואתם פשוט משחקים, יורים אחד על השני, סופר מגניב. די מדויק. משפריץ עליך קצת? סופר יפה. וואו, תראו כמה. תראו כמה. נשקיע קצת את הפרחים. וואלה, זה מרגיש, אפשר לשטוף עם זה אוטו. יאללה, כמות יפה, אני לא יודע איך הוא עושה את זה בלחץ כזה. איזה יופי. אז חבר'ה, אני חושב שזה אחלה צעצוע, אוקיי? אפשר לעשות עם זה מלחמות גם בחוץ, כי המילוי הוא די בקלות, אוקיי? אתם יכולים לקחת בקבוק למלא, דלי לטבול, או עם ברז, שזה יפה, ו... כאילו, אתם לא צריכים לחשוב לפפם שום דבר, לחצתם זה מיד יורה וממש כמו כדורים. מגניב, מרשים מאוד באמת. אז כן, סילברגליט יודעים לעשות אחלה דברים, הרובים האלה עכשיו קיץ, זה זמן מצוין לכל מיני דברים של מים, להשפריץ אחד על השני, וזה בהחלט ייתן לכם את היתרון שאתם צריכים, חבר'ה. תספרו בתגובות מה אתם חושבים על הרובה הזה, ואנחנו כמובן ניפגש בסיקור הבא, כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויז, ואיתן הצלם שלנו. תודה שאתם איתנו. ביי יוש. תרים ידיים, אני, זה עזרה. אתה יודע, אם אתה מביא, ילד אומר לך להרים ידיים, הוא לא יראה בך שאתה לא מרים אותה בפועל. אאו, נו באמת. איתי.